טוב, אז שלום לכולם ולכולם. אני איתי יפה, אני ארכיטקט ביג דאטה פה באקמאי וגם חבר בצוות המייסד של הסניף הישראלי של Women in Big Data. Women in Big Data זה ארגון עולמי שהמטרה שלו זה לעודד ולקדם נשים בכל תחומי הדאטה, Data Science, Data Engineering, Big Data, Machine Learning, BI, you name it. יש מעל 50 סניפים ברחבי העולם, כולל הסניף הישראלי שהקמנו לפני 4 שנים. ובעצם כמו שאתם רואות ורואים, כל אחד ואחד יכולים להצטרף בלי קשר למגדר, אבל כמובן המטרה היא כמו שהזכרתי. אז זה הדבר הראשון שרציתי להזכיר. הדבר שני זה פרויקט חדש שהתחלנו פה באקמאי שנקרא She Thrives אקמאי, כשהמטרה היא בעצם לנסות לעשות איזשהו אימפקט משמעותי בתחום הזה של נשים בהייטק בכלל. בשלב הראשון בעצם מתנדבות ומתנדבים מאקמאי ירתמו את הזמן ואת הניסיון שלהם ושלהם כדי בעצם לעזור לנשים בתחום לשפר את קורות החיים שלהם, ובעצם בצורה כזאת גם לשקף בצורה טובה יותר את הכישורים שלהם וגם כמובן להתקבל למשרות מתאימות וכולי. מה צריך לעשות? בסך הכל לשלוח מייל לכתובת הזו shethrives@akamai.com, או אתן או חברות, מכרות בתחום וכולי, וכל אחד בעצם תקבל איזשהו פידבק מותאם אישית ל-CV שלה שהיא שלחה מאותם מתנדבות ומתנדבים באקמאי. אז באמת יותר ממוזמנות לעשות זה או לשתף עם חברות ומכרות בתחום, מאוד נשמח שזה יתפוס תאוצה. ובעשה הגבר שבחדר יסיים לדבר, ויש לנו 3 נשים מאוד מרשימות. הראשונה שבהם יוליה מאקמאי, יש לנו את מעיין גד מוויקס ואת עדה שרוני מהנטרס, וכל אחד מהם תציג את עצמם ואת הנושא. אז תודה, אני מקווה שתהנו ושיהיה מעניין.